שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד עיון מעמיק שלנו. היום אנחנו נכנסים לעומק של מקור אחד שקיבלנו. הוא מתאר דמות מעניינת, טלי כהן אורנשטיין. היא מנהלת סמינר שיין, בית הספר הארצי לעובדי חינוך ונוער, והמקור הזה, איך לומר את זה בעדינות, הוא מצייר תמונה מאוד מאוד מרשימה שלה, עד כדי כך שהוא נותן לה כינוי די מפוצץ. כן, הוא קורא לה פנומנלית. בדיוק, פנומנלית. זו מילה חזקה, נכון? כמעט לא משתמשים בה ביום-יום. אז המשימה שלנו היום, ככה כמו שאנחנו אוהבים לעשות, היא לנסות להבין רק על בסיס התיאור הזה, כן? מה בדיוק במעשים שלה, בתכונות שלה, גרם למי שכתב את זה להשתמש במילה הזאת? מה יש שם שהופך אותה לפנומנלית? בוא נפרק את זה. בהחלט, וחשוב לזכור, אנחנו מסתכלים רק על המקור הזה. הוא מאוד חיובי, זה ברור, אז המטרה היא לא לאמת או להפריך, אלא להבין את הנרטיב שהוא מציג. נסתכל על מה שהוא מדגיש, התפקידים שלה, איך היא עובדת לפי התיאור, ההשפעה שלה, התכונות האישיות, וננסה לראות איזה דפוסים עולים משם. מה בעצם התיאור הזה מנסה להגיד לנו על המנהיגות שלה? יופי. אז בוא נתחיל מהבסיס, מהתפקידים עצמם. המקור מציין שהיא גם מנהלת הקמפוס של סמינר שיין, אוקיי? וגם המנהלת הפדגוגית. ויותר מזה, היא גם מובילה את הפיתוח של תוכנית לימודים חברתית לשעת חינוך. זה נשמע כמו עומס מטורף לו. לגמרי. וכאן כבר, אני חושבת, מתחילים להבין את התמונה שהמקור מנסה לצייר. כי תראה, ניהול קמפוס זה דבר אחד. זה לוגיסטיקה, תפעול, צוות, תקציבים. זה הצד הקשה, הניהולי הקלאסי. אבל ניהול פדגוגי, פיתוח תוכן חברתי, זה משהו אחר לגמרי. זה דורש חזון חינוכי, הבנה פדגוגית עמוקה, יצירתיות, והמקור טוען שהיא טובה בשני התחומים האלה. בו זמנית. זה כאילו רומז על יכולת נדירה לחבר בין העולמות האלה, בין האיך לבין המה והלמה. אוקיי, אז היא מחברת בין הניהול לבין התוכן. וזה אולי מסביר את התיאור הבא, על הגישה שלה. המקור אומר שהיא תמיד שני צעדים קדימה, מזהה צרכים מהשטח, מפתחת מענים, והכל ברמה גבוהה. אבל, אז מגיעה הפצצה הקטנה. היא עושה את כל זה בתנאים מינימליים. לא רק שהיא מייצרת דברים טובים, אלא שהם גם, ככה כתוב, עומדים בתחרות מול חברות חיצוניות. איך זה הגיוני? איך עושים דבר כזה לאורך זמן? זה בדיוק הופך את התיאור הזה למשהו מיוחד. היכולת הזאת לחזות צרכים, להיות פרואקטיבית, זה מאפיין של מנהיגות טובה, אסטרטגית. אבל השילוב עם היכולת הזאת לייצר איכות גבוהה למרות מחסור במשאבים, זה מה שמקפיץ את זה. בתחום הציבורי, החינוכי, זה אתגר קבוע מוכר, לעשות הרבה ממעט. והתיאור פה הוא לא רק על התמודדות, הוא על הצטיינות. זה כאילו מרמז על יזמות, על חדשנות, על יעילות תפעולית, פשוט יוצאת דופן. אולי גם על יכולת למצוא משאבים בדרכים לא רגילות, או למקסם את מה שיש. השאלה שלך לגבי קיימות היא טובה, המקור לא נכנס לזה, אבל הוא בהחלט מדגיש את ההישג עצמו כמשהו וואו, במיוחד ההשוואה לחברות חיצוניות. אז יש לנו כאן ניהול רב-תחומי וגישה פרואקטיבית בתנאי מחסור. אוקיי, מה עוד? המקור מתייחס ישירות למוסר עבודה. הוא אומר שהיא עובדת הרבה שעות מעבר לנדרש, מסיימת משימות עד הסוף, גם בלוחות זמנים קצרים ולא שגרתיים. תשמעי, זה נשמע לי כמו שחיקה בהתגלמותה. זה נשמע ככה, נכון. אבל אז, באותה נשימה, המקור מציין גם יוזמה, יצירתיות מפותחת, אסתטיקה, עומק מקצועי. איך הדברים האלה חיים יחד? עבודה כל כך אינטנסיבית ולחוצה, היא לא אמורה לפגוע ביצירתיות, באסתטיקה? אני חושבת שפה בדיוק נמצא עוד מפתח לכינוי פנומנלי. כי אתה צודק, על פניו יש מתח. לחץ זמן בדרך כלל גורם לנו להתפשר על האיכות, על היצירתיות, בטח על האסתטיקה. והתיאור פה טוען שהיא לא רק מצליחה לשלב, אלא להצטיין בכולם. זה מצביע על, אנרגיות מדהימות, יכולת מיקוד פנומנלית, סטנדרטים אישיים בשמיים, אולי יכולת לנהל את הזמן והאנרגיה שלה בצורה יוצאת דופן. יכול להיות שהמקור רומז שהיצירתיות שלה לא באה למרות הלחץ, אלא אולי אפילו פורחת בתוך האתגרים האלה, שזה מה שמניע אותה. זה בהחלט שילוב לא רגיל. כן, זה באמת שילוב מסקרן. וזה לא רק יכולות אישיות או מקצועיות. המקור הולך גם לכיוון של יחסי אנוש, מתוארים כמעולים, עם כולם כפיפים, אמיתים, ממונים.
אוקיי, יפה. אבל אז יש עוד טוויסט. בזכות אישיותם המיוחדת, ככה כתוב, היא מצליחה לגרום לשותפים ופעילים לעשות דברים מעל ומעבר. מה זה אומר, אישיות מיוחדת? איך זה מתרגם ליכולות הנאה כזו? זה נשמע קצת אמורפי. נכון, זה נכנס לתחום הרך יותר, מה שנקרא לפעמים הקסם של מנהיגות, אבל במערכות כאלה שמבוססות על שיתופי פעולה, על רצון טוב, על מחויבות אישית כמו בחינוך, יכולות טכניות זה לא מספיק. התיאור הזה של אישיות מיוחדת שגורמת לאנשים לתת אקסטרה, זה מרמז על מנהיגות שמבוססת על השראה, על קריזמה, על חיבור אמיתי לאנשים. זאת אומרת שהיא לא רק מנהלת אותם, היא נוגעת בהם, גורמת להם להאמין במטרה ולהתגייס אליה אישית. במיוחד כשאין הרבה משאבים אחרים, ההון האנושי הזה, המוטיבציה הזאת, זה הופך להיות המשאב הכי חשוב. והיכולת לרתום אותו, זה כנראה חלק ענק מההצלחה שמתוארת פה. וההצלחה הזאת, לפי המקור, מקבלת כאן מספר די מדהים האמת. כתוב שהיא אחראית על ניהול הכשרות תחזיקי חזק, 80,000 איש בשנה. וואו. 80,000. זה מספר עצום. וגם כתוב שהיא מצליחה להפוך את מרכז שיין למקום שניתן ללמוד בו תוך כדי אתגרים בלתי פוסקים. מה אנחנו למדים מהמספר הזה ומהמשפט הזה על האתגרים? טוב, המספר 80,000. זה פשוט סדר גודל תעשייתי כמעט. זה אומר מערכת ענקית, משומנת היטב. זה דורש יכולות ארגון, תיאום לוגיסטי ברמה הכי גבוהה שיש, וכמובן מנהיגות שיכולה להניע מכונה כזאת. זה לא רק לפתח תכנים טובים, זה לוודא שהם מגיעים לכל כך הרבה אנשים באופן עקבי. והמשפט השני, על האתגרים הבלתי פוסקים, הוא גם משמעותי. הוא בעצם אומר שהסביבה שהיא פועלת בה היא לא יציבה, היא כאוטית אולי, מלאה בשינויים, בקשיים, באילוצים. והיכולת שלה לפי התיאור היא לא רק לשרוד בתוך זה, אלא ליצור שם מרכז למידה אמיתי ופעיל לכמות כזו של אנשים. זה מראה על חוסן אדיר, גמישות, יכולת לפתור בעיות נון-סטופ. זה בעצם ניהול משברים כשגרה. ונראה שזה לא נגמר שם. המקור ממשיך ומציין עוד פרויקט שהיא מעורבת בו עכשיו. משהו קצת שונה. היא חברה בצוות שמקים ומפתח את קונגרס הנוער הציוני יהודי העולמי. והיא מתוארת שם כציר מרכזי. זה כבר יוצא מהמסגרת של סמינר שין, נכון? לזירה גלובלית, ערכית. איך זה מתחבר לשאר הדברים? זה נראה כמו הרחבה די טבעית של מה שתואר קודם. פרויקט עולמי כזה, שעוסק בנוער, בזהות, בחיבור בין קהילות, הוא דורש בדיוק את מה שהמקור ייחס לה קודם. את הראייה האסטרטגית, 2 צעדים קדימה, את המומחיות בתכנים חברתיים ערכיים, את היכולת לנהל פרויקטים גדולים ומורכבים, ואת היכולות הבין האישיות והרישות כדי לחבר אנשים מכל העולם. העובדה שהיא מתוארת כציר מרכזי בזה, זה כאילו אומר שהיא לא רק מנהלת טובה של משהו קיים, אלא גם יזמת ומובילה של דברים חדשים, בעלי משמעות רחבה יותר. זה מחזק את התמונה של מנהיגות פורצת דרך. אז בוא ננסה לסכם רגע את מה שהמקור הזה בעצם טוען. הוא מתאר מסירות יוצאת דופן, עבודה קשה מאוד, שעות על גבי שעות, אבל לצד זה הוא מדבר על יצירתיות, על אסתטיקה, על עומק מקצועי. ועל כל זה הוא מוסיף יחסי אנוש מעולים ואישיות כזאת קריזמטית, סוחפת. והטענה של המקור היא כנראה שהשילוב הזה, הקוקטייל הזה של כל הדברים האלה יחד, הוא מה שהופך אותה מטובה מאוד למצוינת ולמצטיינת. או בקיצור, לפנומנלית. אני חושבת שזה בדיוק העניין. זה לאו דווקא כל תכונה בפני עצמה, למרות שכל אחת מרשימה לפי התיאור. נראה לי שהמקור רואה את הפנומנליות הזאת בסינתזה, בשילוב הייחודי הזה. היכולת הזאת, כפי שהיא מתוארת, לנהל ביעילות, לחדש פדגוגית, לעבוד בטירוף, אבל לשמור על איכות ויצירתיות, וגם להיות מנהיגה אנושית שסוחפת אחרי האנשים. כשכל אלה באים יחד ברמה גבוהה, זה יוצר אפקט שהוא כנראה באמת יוצא דופן בעיני מי שכתב את זה. מנהיגות הוליסטית כזאת. אז מה בעצם לקחנו מהעיון הזה בתיאור הספציפי הזה? נראה שטלי כהן אורנשטיין, כמו שהיא משתקפת מהמקור הזה, היא דוגמה למנהיגות רב-ממדית. היא מתוארת כמי שמצליחה להחזיק כמה כובעים תובעניים, פועלת מתוך יוזמה וחדשנות גם כשקשה ואין משאבים,
משלבת אינטנסיביות עם יצירתיות וסטנדרטים גבוהים באופן כמעט לא הגיוני, ומשתמשת באישיות שלה כדי לרתום אנשים למטרה. ונראה שהשילוב הזה הוא המפתח. בדיוק. ואם ננסה לזקק מזה מחשבה אחת מרכזית, היא אולי החשיבות של היכולת לחבר בין חזון לביצוע. במיוחד בתנאים קשים. התיאור הזה מדגיש לא רק את היכולת לחשוב בגדול, אלא בעיקר את היכולת המדהימה, כפי שהיא מתוארת, להפוך את זה למציאות. עבור עשרות אלפי אנשים, שנה אחרי שנה, תוך כדי התמודדות עם אתגרים בלתי פוסקים. היכולת הזאת להצטיין לא רק למרות הקשיים, אלא אולי אפילו למצוא בהם אתגר שמניע ליצירתיות ולפתרונות לא שגרתיים, זה אולי המסר הכי חזק שעולה מהדיוקן הזה. מעניין מאוד. המקור גם נותן לנו הצצה קטנה לעולם הערכים שלה, דרך המוטו שלה לחיים. זה ציטוט מוכר של סטיב ג'ובס, הדרך היחידה לעשות עבודה מצוינת היא לאהוב את מה שאתה עושה. זה בהחלט מתחבר לתיאור שקראנו, נכון? למסירות, לנכונות לעבוד קשה, ליכולת למצוא כנראה סיפוק והנאה פנימית גם בתוך הקשיים. אהבת המקצוע כמנוע למצוינות. נכון, הציטוט הזה בהחלט משלים את התמונה. הוא נותן איזשהו הסבר אפשרי למקור של כל האנרגיה והמחויבות האלה שמתוארות. וזה אולי מביא למחשבה אחרונה למאזינים שלנו. אם ניקח את התיאור הזה כדוגמת מנהיגות, שמקורה בתשוקה עמוקה, שמגלה תושייה מול מחסור, שמצליחה לייחד אנשים ולהגיע להישגים בתנאים לא אידיאליים, מה מתוך זה הוא בעצם המרכיב החיוני למנהיגות טובה בכל תחום שמתמודד עם קשיים דומים? האם זו התשוקה? האם זו היכולת לראות הזדמנות באתגר? היכולת לבנות אמון וקשרים? או כמו שדיברנו, אולי זה השילוב המיוחד בין כל אלה. התיאור הזה, גם אם הוא רק של מקרה אחד, מזמין אותנו לחשוב מה באמת צריך כדי להוביל ולהשפיע, גם כשהדרך לא סלולה.